תאר לך מסי כאילו איזה, מה, לא, אני עזוב ממנו, תאר לך. מה קורה חברים, ברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ שלי, זה אחת הפתיחות חבילות האחרונות של פיפה 19 מטיפון נקאב שהיה איתי גם בפתיחה הקודמת. ברוכים הבאים לערוץ. כל מי שאוהב את הערוץ כמובן לתת סאב, לתת לייק, לשתף את הערוץ, לתת פעמון, אם אתם יכולים זה ממש ממש עוזר, האינסטגרם שלו יהיה למטה. מה שיהיה לנו היום בערוץ זה בעצם פרסים של גולד 2, סיימת נכון? גולד 2 שזה נחמד, זה יותר טוב מהפרסים שלי, אני אתן לו לפתוח כי הידיים האלה כמובן מקוללות, אין שם מזל, אבל אני אתן לו לפתוח את הרוב. מה עוד יהיה? יש פלייר פיק, של 8 פלוס, יפה. יש 82 פלוס, יש שתי פקים של 100. מה יש עם האייקון? יש מידל אייקון, חברים, מידל אייקון, חבילות מטורפות, אני מקווה מאוד שנפגע במשהו פעם אחת ולתמיד, אולי זה יהיה נחמד. הציפייה מהיום לפגוע לפחות באיזה, לא יודע, איזה טוב, טוב, מישהו שימושי, זאת המילה שימושי, עכשיו נראה את הקבוצה שלו. אתם הרבה אומרים לי להעביר ביקורת גם על חברים, גם עליי, גם פה. אמרתי לו את זה גם בפרטי אבל, הקבוצה עצמה היא סבבה, דמבלה מצוין, עושה בו מצוין, רונלדו. אני מסכים איתכם שזה לא מספיק לתקציב. אני אגיד שיש לי הרבה כסף בצד. כן, יש לו הרבה לצד, יש לו דקוסט האנטרייד, שזה כדאי להשתמש בו, ונראה איך נשלם אותו איכשהו כשדמבלה. יש הרבה הרבה דברים, תלנו מה אתה רוצה לראות? אתה יכול לעשות באזן, אתה יודע למה את האנטרייד? יש בקלאב, גם קלאב חמוד, שטגן, זלטן פלשבק, מלא דברים חמודים, אליסון, דונרומה, דמבלה של שמאל, שדעתי זה מה שנעשה, דמבלה שמאל. כן, וגם אני קיבלתי, יש לו זלטן סגול, זלטן פלשבק, פפה, כל מיני קלאב נחמד. בסופו של יום הציון שלי בערך הוא 6.5-7, בגלל פרננדיניו, רייס, ללה, ברן, הם כאילו לא מספיק טובים, רוברטסון גם לא, אבל הקבוצה עצמה היא סבבה בסופו של יום, ונחמד לשחק איתה. יאללה, בוא נלך לחבילות. טוב, קודם כל את הרייבל. מה שאתה רוצה, אתה רוצה קוין, אתה רוצה פרסים, מה שאומר לך? אני אוקיי, יש לנו פה מגה פק, רייבל, בוא נראה, יש לנו רנק אחד, מצוין. מתן 40 נקודות, מגה פק וכל מיני דברים נחמדים, אתה יכול לעשות לו פוד צ'מפיונס? תפוט שבס הוא אומר, היה לו שבוע קשה ואני מבין אותו, היה דילי, אתה יכול לחוץ. אני צריך את הפיקים קודם פה. אתה רוצה את הפיקים קודם? אוקיי, פתח את הפיקים, אין בעיה. ואז זה יבלע כבר. סבבה. שימו לו כמה פיקים, וואו, טורף. יאללה. כן? כן. יאללה. וואו. מה זה, ממש טוב. לא אכפת לי מי זה, אבל זה... לא, לא, זה ממש ממש טוב. ממש טוב. אני מנסה להיות כמה שיותר שמחים וזה, אבל אני כל כך מוחזם מחבילות בדרך כלל. ואולי הפעם. תוכל מה שבאת לך, מה שאתה מרגיש? עובר 80 פלוס, יפה. נאבה, תשמע, איזה פיקים טובים, באמת. שתי ווקאוטים. נשמע לתי שמתאים את זה? כן, לא עושה כלום. נאבה זה לא רע בכלל, זה טוב גם ל-SBC. רייטינג ממש גבוה. מספר 3. וואו, הפיקים טובים. טוב, יאללה, פיק רביעי, וואי, אתה מבחן סתם. אני אפתח את האחרונים, 2-3 האחרונים או משהו. פיק, עוד אחד, אוקיי. דליף, גם סבבה לגמרי, אחי. דיון זה? הלוואי. סבבה. לא, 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 לא. אתה עושה עכשיו אחד, אני עושה איזה 2-3 ואז. כן, טיפה התחלשנו. עכשיו, אני אפתח טיפה ידיים, תמו לב. תצפו גג לאוברול 84 ואני נחמד. כן, אמרתי 84, אני יודע את זה. לנו, נחמד. בוא נלך לפתיק הזה. שני. אמרתי, גג 84, אני אעשה אחרון ואז אמשיך. אני אעשה את הפיק הזה שציפה מפרה לי בעין. וואו. שמע, פיקים מפתיעים. אין לך אותו איזה אנטרן או משהו, נכון? זה בול. לא, אין אותו אנטרן. מצוין, וואו, בחייה, בפיק. שמע. אני רציתי גם. כן. קצת מוזר. אני ראיתי פיקים, באמת זה לא היה ככה אף אחד. אחי, דחייה זה ממש טוב. כן, תראה, דחייה... הטוץ גם נחמד. דחייה זה ממש טוב, וואו. גם ראיתי, יאללה. יאללה. עוד פיק. בסדר. שמע,
תשמע, אני ממש לא רוצה, אני אגיד לך את האמת. תשמע, דלה לי איזה 50,000, שווה אבל. יאללה, אחרון? אוקיי, אוקיי, בנדר רגיל, גם סבבה. בסופו של יום אני מבסוט עם הדחי הזה, ממש, ממש, הוא גם שימושי על. זאת המילה, הוא ממש שימושי. דחי הזה מסוג בשחקנים כמו נעימה רגיל, שהם שימושים עד סוף שנה. לא משנה מה קורה. יאללה, אתה יכול להבין. טוב, בוא נתחיל את הפרסים המעניינים. פוד צ'מפיונס, תן לי קצת, זה טיפה מרגש. גם גולד 2 זה מרגש, זה לא משנה, זה השבוע הכי מטורף שהיה. וואו. שתי פלייר פיקס, רגע אופטק, שתי מגה פק, 45,000 קוינס, וכמובן כניסה לפוד צ'מפיונס הבא. בוא נקחות. טוב, אני פיק אחד, אתה פיק אחד. אתה רוצה להיות ראשון או ראשון? אני ראשון. טוב, יש לי טיפה אחרות על הידיים. תראה לך מסי כאילו איזה, מה? לא, אני עזוב אם אתה רוצה לראה לך, אני רק אפתח את זה, חברים, בוא ניתן ברוס בבקשה. מסי! מסי! יו! יו! יו, לטס גו, אחי! אם אני, יש לי צמרמות, בחיים לא יצא לי משהו טוב, חברים, בחיים. בחיים לא יצא לי משהו טוב. בחיים שלי לא יצא לי משהו טוב. יואו, לטס גו, אחי! וואו, וואו, לטס גו! טוב, אין לי מה להגיד כל כך, אני בעיקר עמום. אתה יכול להגיד את זה? אני לא יכול כל כך להגיד, בוא נבחר אותו לפני שיהיה פה איזה טרול. מסי, מסי! מסי, תשאל! אני בשוק, אני בחיים לא מוציא כלום. תורך, לא יודע אם תעלה על זה, אין לי מושג. טוב, פיק שני, מסי, מסי. אני בהלם, אני בהלם. אני גם זה שחקן שאני כל כך אוהב. וואי, יש בקשות עכשיו? לא. חוץ מזה, אני לא יודע, אחי. יאללה, לטס גו, אחי. וואו, וואו, אני בשוק. מכובד. זה יותר טוב מכל הפלייר פיקים שהיו לי, אני בשוק, אני בשוק. וואו, אחי, לטס גו. אימא לקי, אליני ומסי. וואו. וואו, אחי, לטס גו, מסי, מסי, חברים, מסי. אתה באמצע ההקלטה. לטס גו, אחי, קיאליני ומסי. אני בשוק. יאללה, דפדף. וואי, אשכה, דפדף לו את מסי, אחי. אני בחיים לא מוציא כלום. יאללה. 18 חבילות בסטור. אני לא יודע מה לצפות, אחי. אני מרגיש שעשיתי את שלי, כאילו. יש לי גם פק של הטוטסולטים. וואו. טוב. חברים, 19 חבילות מטורפות. מקווה מאוד שתאהבו את זה. בואו נתחיל עם הנימוכים, בבקשה. יש פה מיד אייקון. תראה להם מה יש פה? שהם יבינו. יש פה רר מגה פק, ג'מבו. פריים, או ג'מבו, ג'מבו, מגה פק, רר, מלא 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 דברים טובים, 82 רייטינג, והחשובים באמת, זה זה שאפשר להוציא דאבור, או זהבי בעזרת השם, מיד אייקון, שזה ממש ממש חשוב, והחבילה הכי חשובה, האולטימט טוט. יא, נתחיל עם ה... אני לא מעקן, אני לא שקן, אני לא מעקן. זה לא מתאים, כאילו, לא ציפיתי, כמה שאני... אני חייב את כל דבר, אני חייב... וואו, איזה גם, זה בן אדם שאתה אוהב כאילו. ווקאפ. ווקאפ ב-82, אוקיי. אוקיי, סבבה. ווקאפ. ספרדי, בלם? איי. אינייסטה! מלך על הקרוקטות, חברים, בגללו יש לה קרוקטה במשחק. אינייסטה. כן, נחמד מאוד. אחלה פתיחת חבילות עד עכשיו, באמת. אין לי מה להגיד, אחי, וואי. אני עמום. אני אפתח קצת. 82. מה, הידיים שלי השתנו פתאום? יו. טוץ! מה? לא. יו, יו, אני אומר לדברון יש טוץ? אתה יודע, אני כזה בא... לא, אבל אני... אין בלגיה. וואו. עזר, לא? וואו, לטס גו, אחי, סבבה. סבבה, ממש טוב משמעון. זה אני לוחץ, חברים. תגידו, לטמי חזר המזל בסוף שנה. תנו לזה אשטג. רייטינג נחמד. ווקאוט, מה זה? אחי, מה זה? לא טוץ?
הווקאוט זה יפה. אוקיי, דגל מאכזב, מטיץ'. דגל מאכזב, לא היה לי ציפיות דרגל שחלט הדגל. ושלושה ווקאוטים בדבר כזה מתוך איזה חמש, מטורף. אותו צוצנו מזה, שמוע, אני קניתי לגמרי זנטי, נכון? סבבה לגמרי. ווקאוט, שי, מתכוונים לטוץ אולי? לא, אין לנו טוץ. סבבה, איפה? אני לא יודע מה לצפות כי אתם עוזרים על הפנים. בואו נראה, סיניה ווולרי חבילה חמודה לגמרי, שתי ווקאוטים. נחמד מאוד. יש לנו 100,000, האם יש לנו ווקאוט? כן, יש לנו ווקאוט, האם יש לנו טוץ? טוץ, טוץ, לא, אין לנו טוץ, אבל... ברזיל! אלבי, למה לא LW? למה לא LW, חברים? כואב הלב. אוקיי, הגענו לפינאלה, שלוש חבילות אחרונות, מיד אייקון, אולטימט טוט פלייר והחבילה של רסט אוף דה וורד. אני אפתח את הרסט אוף דה וורד ואתה תפתח את שתיים אחרות, נראה לי פייר. טוב, אני מקבל לדגל ישראל, בעזרת השם. יאללה, דגל ישראל חברים, דגל ישראל, דגל ישראל, דגל ישראל, דגל ישראל. בבקשה, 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 בבקשה. ממש ממש נשמח לקבל ישראל. בוא נראה. צ'כיה, אוקיי, מי זה? לא אחי. סולצ'ק, לא יודע מי זה, על הפנים, אבל סבבה. נעבור הלאה, לא נורא, בקטנה. יש לנו עכשיו שתי חבילות מאוד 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 חשובות. מיד אייקון ואולטימט טוטס פלייר. יש לך ציפיות? מה נפתח קודם? נראה לי את המיד אייקון. כן? כן. האולטימט טוטס יותר טובה. כן, תמה. טוב, מיד אייקון, מי אפשר להוציא? ויארה, חולית, קרויף, אוסביו, ארנאי. יש הרבה מאוד דברים אפשריים, מלדים. שימושי, נקווה מאוד, במה שלך. מיד אייקון, חברים, חבילה מטורפת. מקווה שהוא יפגע במישהו. הלוואי, הלוואי, הלוואי. אולי זה פורטוגל, אוסביו, או משהו כאילו שימושי וטוב. דגל טוב. אנגלי, אנגלי זה אף פעם לא טוב. אולי פרדינן? לא, בובי מור. פרדינן זה שימושי רצח. איזה טרול אכלנו פה. אכלנו פה טרול רציני, בובי מור. טוב, FBC, אני יודע מה. ממש רע, אבל סבבה. והחבילה הגדולה מכולם, אולטימייט טוטס פלייר. מטורף, מטורף. עוד 3, 2, 1. יאללה, קריסטיאנו. יאללה, קריסטיאנו. יאללה, פורטוגל, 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 פורטוגל. עוד דגל טוב, דגל טוב, שיהיה דגל טוב. לא, דגל רע. וואלה, הרנה. דגל רע, חברים. איי, איי, הוא לא שימושי גם, זה הבא עכשיו, הוא לא שימושי, יש לו את האנטריד גם. הוא על הפנים. בקטנה. קטנה, בוא נחזור רגע. הכל טוב, אני אגיד לכם. אז חברים, תודה רבה לכל מי שהיה פה, תודה רבה לנקב שנתן לי לפתוח את הפרסים שלו, באמת, קישור לאינסטגרם שלו יהיה למטה, באמת מעריך אותו מאוד, מעריך אתכם מאוד הצופים, בואו תעזרו לי להגיע ל-20,000, אולי הסרטון הזה יעלה שיהיה יותר, זה לא משנה, תודה רבה לכם, באמת מעריך אתכם, נתראה בסרטונים הבאים, אל תשכחו לתת לייקים וסאבים ולהפעיל את הפעמון, מטרת הלייקים היא... אין בעיה של מספר. 1,500 לייקים, תנו את זה בשביל נקב, יאללה חברים, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.